הממשלה אישרה היום בישיבתה את חוק המרכולים, במקביל אושרה גם הרפורמה ברישוי עסקים, החוק והרפורמה יוזמה של השר אריה דרעי, והוא איתנו עכשיו, שלום לך. שלום לך. השר דרעי, הממשלה כאמור מאשרת היום את חוק המרכולים שיזמת, אבל זה עדיין לא סוף פסוק. אומר היום השר ליברמן, הרצל וז'בוטינסקי לא שמרו שבת. כן, אמרתי לו גם שיבדוק כמה יהודים נשארו מהמשפחה של הרצל. הערה מעניינת בתגובה לדברים האלה. די למבין. כן. הנוסח הזה של החוק שאתה תתמוך בו יאפשר גמישות? כלומר, ערים שירצו לפתוח מרכולים בשבת יוכלו לעשות כן? רק אם יש נסיבות מיוחדות ממינם. ככלל, רשויות מקומיות לא יוכלו או לא צריכות לפתוח מסחר בשבת, עם כל הכבוד. אנחנו לא מדברים כאן על בתי קפה או בתי עינוג או דברים אחרים. כן. אנחנו מדברים פה על מסחר כמסחר. לחלק גדול מהרשויות המקומיות היום יש חוק עזר שאוסר מסחר בשבת. גם לתל אביב היה חוק עזר שאוסר מסחר בשבת. הם שינו את זה בעקבות בלחץ של בית המשפט, או לסגור את העסקים או לשנות את החוק, ואז הם שינו את החוק. אם עכשיו יהיו עוד רשויות מקומיות שירצו לשנות את החוק ולפתוח את העסקים בשבת, הם יצטרכו אישור והסכמה של שר הפנים ולשכנע את שר הפנים. כן. ומדוע באמת לאדם, מה הנחיצות החיונית לאדם לקנות את החלב בשבת ולא ביום שישי. שר דרעי, אבל אתה ער ודאי להתנגדות שקיימת בקרב ראשי השלטון המקומי, יש גם מכתב שהופנה אליך בעניין הזה, איך מתמודדים עם ההתנגדות הזאת שהולכת ונעשית יותר נרחבת? בסדר, יש ראשי רשויות, יש להם שנת בחירות, אני מבין את זה. אבל עם כל הכבוד, יש שלטון מרכזי במדינת ישראל. אני לא רוצה לתת לך דוגמאות אחרות, וגם יש עוד חוקי איזה שהם צריכים אישור בנושא תחבורה, או בנושא איכות הסביבה, או בנושא בריאות. יש משרדים רגולטוריים, אנחנו מדינה מאוד קטנה, השפעה של זיהום האוויר, למשל בתל אביב, יכולה להשפיע, זה לא בעיה רק נקודתית של תל אביב, יכולה להשפיע על כל גוש דן. אותו דבר אני אומר, כשפותחים עסקים בשבת בתל אביב, זה לא משפיע רק על עסקים בתל אביב, זה משפיע גם על גבעתיים ומשפיע על רמת גן ומשפיע, וככה זה, יש לזה השלכות רוחב גדולות מאוד. בכל זאת, אנחנו מדינה יהודית, ואנחנו, אמרתי את זה היום בממשלה, אנחנו העם הראשון שלפני 3,500 שנה הבאנו לעולם את הבשורה של יום המנוחה. איפה שמעו בעם של עבדים, עם פרימיטיבי, בכל העולם, עולם פרימיטיבי, שלמען ינוח שורך וחמורך ועמתך וגירך ובנך שמשעריך, הבאנו את הבשורה הזאת של זכויות האדם וזכויות אפילו של חיות ובהמות, ואנחנו עכשיו הולכים להרוס את זה בידיים. מה קרה? כשאמרתי לשפה סופה לנדבר ולאיווט ליברמן, על מה אתם נאבקים? על אנשים שרוצים לקנות נקניק לבן דווקא בשבת ולא ביום חמישי וביום שישי? על זה אתם נאבקים? בשביל זה נאבקתם לעלות לארץ ישראל בשביל לקנות את הנקניק הלבן דווקא בשבת? כן, השר דרעי, הדברים נחרצים וברורים. אתה אומר לא לעסקים בשבת, והנה בשורה שאתה מביא היום לעסקים ביתר ימי השבוע. אתה מציג את הרפורמה הגדולה לרישוי עסקים, למעשה סוף למסע התלאות של הכוח הכלכלי הכי גדול במשק למעשה. אין ספק, היה כאן פספוס גדול מאוד לצערי הרב. מנענו מעצמנו צמיחה אדירה ותעסוקה בשכר גבוה למאות אלפי עסקים ולמשפחות להתפרנס בכבוד עם יזמות שלהם בגלל החוק רישוי עסקים. לקח לעסק קטן, למספרה או לכל חנות קטנה אחרת, למעלה משנה כדי לקבל רישיון עסק. את זה אני הבאתי היום לממשלה ביחד עם ראש הממשלה, הצעת חוק, הצעת מחליטים מאוד מהפכנית, שאומרת שרוב העסקים במדינת ישראל שהיו צריכים עד עכשיו רישוי עסקים, שנה, שנתיים לחכות, יחכו 21 יום או חודשיים, והם יקבלו את הרישיון עסק אוטומטי ברגע שהם יגישו תצהיר חתום, שהם מילאו את כל החובות שלהם על פי דין, כשהם יקבלו הוראות ברורות מה הם צריכים לעשות. זה מהפכה אדירה, היא תחסוך כ-70 אלף חודשי עבודה שהלכו לאיבוד בגלל הבירוקרטיה הזאת. היא תיתן הרבה תנופה לרשויות המקומיות, היא תצמיח את המשק ויראו את זה מהר מאוד, נהפך להיות אחד מהמדינות המובילות בעולם בתחום הזה. אוקיי, השר אריה דרעי, אני מודה לך מאוד על הדברים, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה.